ערב טוב לכם, הערב בערב ערב. הורך מעצרו של החשוד ברצח ובאונס הנערה סילבן הצגאי שנתפס אמש בשוק הכרמל בתל אביב. בינתיים הוא ממשיך לשמור על זכות השתיקה. באופן חריג, חברת התעופה האיראנית מטיסה הבוקר מטוס תובלה שעל פי הערכות הכיל מערכות נשק מתקדמות מאיראן ישירות ללבנון. 120 ימים ב-23 יעדים שונים ברחבי העולם, כך נראתה הקדנציה של השרה לשוויון חברתי גילה גמליאל. מה היא חיפשה שם בעולם? נביא גם את תגובתה. היום כ"ט בנובמבר, 71 שנים בדיוק להצבעה הדרמטית ביותר בתולדותינו, נשאל את חברת הכנסת לשעבר תמר אשל, אז בת 27, איזה ציון היא מעניקה למדינת ישראל? זה היה יום גדול. זה היה ממש נס. לא האמנו להגיד את האמת שזה יהיה בימינו. מייקל כהן, פרקליטו של נשיא ארצות הברית, מודה ששיקר בהצהרותיו לקונגרס. הפרקליט לשעבר, דונלד טראמפ, מגיב, אדם חלש ששיקר כדי להקל בעונשו. וגם... לברך בערבית בסכי, לברך בערבית בסכי, לברך בערבית בסכי. ואחרי שקיבלה מכתבים מצופים שלא ממש אהבו את מנהגה הקבוע לברך בערבית מסע אל חיר, מגישת הטלוויזיה לוסי האריש ובעלה צחי הלוי עשו מזה שיר. מסען, מסען, בדנה. ערב טוב לכם, אנחנו פותחים במרוץ החימוש האיראני באופן חריג. חברת התעופה האיראנית מטיסה הבוקר מטוס תובלה שלפי הערכות הכיל מערכות נשק מתקדמות ישירות מאיראן ללבנון. גיל כהן שעוקבת אחרי ההתחמשות האיראנית מצטרפת אלינו מולפנינו בתל אביב. גילי, שלום. ואיך אנחנו יודעים או מעריכים מה היה בתוך מטוס התובלה הזה? אז כך, קודם כל, מטוס הבוינג הזה, אני חושבת שהדבר שהכי מעורר חשד זה העובדה שזה מטוס ללא חלונות, ואם היו שם אנשים, כנראה שהיו חלונות בתוך המטוס הזה, שעושה את הנסיעה הלא שגרתית מטהרן לביירות, ובמהלך הדרך הזו המטוס הזה עושה נתיב, ומאותר הנתיב שלו, נתיב התעופה שלו, מעל עיראק, עובר לסוריה ומגיע לביירות, ללבנון, וכאמור, הסיבה שאנחנו מעריכים, או שיש הערכות לכך שמדובר במשלוח נשק, או אמצעי נשק, או דברים כאלו, זה בגלל שני דברים. קודם כל, חברת התעופה מזוהה עם משמרות המהפכה האיראנים, והדבר השני, כמו שאמרתי, עניין היעדר החלונות. כנראה מדובר במטוס מטען, שנועד להטיס מטען, מטהרן לביירות, ועוד הערה אחת על הדרך שעושה המטוס הזה. זו לא הפעם הראשונה שיש מטוסי מטען שחשודים ככאלו שמבריחים אמצעי לחימה מאיראן לביירות. פעם בעבר, לפני כמה שנים, הדרך, הנתיב טיסה, עבר מעל טורקיה. זה כמובן דורש גם את אישור הרשויות בטורקיה, ואפשר להעריך שבטורקיה כבר לא כל כך מתלהבים מהסיפור הזה, ולכן אנחנו רואים, תכף נוכל, אני מניחה לראות את זה שוב, את נתיב הטיסה של המטוס. הכלכל. בדיוק. ספציפית כאן אנחנו רואים שהמטוס אפילו מכבה את הרדאר שלו מעל עיראק, וככה נעלם מעל המקאמים של אותן אמצעי מעקב שנמצאים ברשת, ואז מגיע לסוריה ולבסוף נוחת בביירות, בלבנון. וכל המהלך הזה האיראני, אנחנו מדברים עליו הרבה זמן, על מה שמיוחס לישראל, על תקיפות שמיוחסות לישראל, שמנסות ככה לאתר ולעקוב אחר אותן משלוחים. ולא רק זה, איראן עושה עוד לא מעט דברים באזור, וממש בשעה זו מדבר הגורם האמריקני, השליח האמריקני, לנושא האיראני, ומתאר ממש עם ארסנל נשק שהוא מציג לכלי תקשורת, מראה זה האמצעים שאיראן מייצרת, מפתחת ומעבירה למדינות באזור, אפגניסטן ותימן, ולפי, אם אכן מדובר במשלוח נשק, גם לביירות, גם ללבנון. וזה מצטרף לדיווח שלך מאתמול על פיתוח היכולת הכתבמית של כלי הטייס הבלתי מאוישים האיראנים. משהו מדהיג קורה שם בתחום מערכות הנשק שאיראן מפתחת. תודה רבה לך, גיל כהן. תודה. תודה. עורך מעצרו של חשוד ברצח ואונס סילבן הצגאי, הוא בינתיים ממשיך לשמור על זכות השתיקה. כך נשמעה השיחה למוקד 100 אתמול בערב, כאשר אזרח איראני הביא ללחידתו. לפי התמונה שפרסמתם,
נדמה לי שהבחור, אני ראיתי אותו פה באזור שוק הקרמל, עם כובע מעיל וכובע על הראש, מסתובב כאן. כאמור, היום הוא מובא להערכת מעצר, ובמהלך החקירה הוא לא משתף פעולה עם המשטרה. שלום לכתבתנו מורן שכניק. מורן, שלום. כן, שלום. אז באמת לאחר שנעצר אתמול, יום אורך מעצרו בשבוע עד ליום רביעי הבא. אתמול סמוך לשעה 8 בערב נלכד טספה ברהן טספסיון מחוץ לסופרמרקט ענק אמזון סמוך לשוק הקרמל. טספסיון חשוד בגרימת מוות בכוונה תחילה, בבעילה שלא בהסכמה חופשית ובאיומים על הנערה סילבן הצגאי. לפי ערכות המשטרה הוא הסתתר באזור שוק הקרמל מאז הרצח. נזכיר, ביום שני נמצאה גופתה של סילבנה בדירה בשכונת התקווה. היום הובא את הספסיון לערכת מעצר בבית משפט השלום בתל אביב. המעצר הזה, הלכידה שלו, התפיסה שלו, התאפשרה בעקבות שיחה של אדם שזיהה אותו מהתמונות שהמשטרה הפיצה והתקשר למוקד 100 של המשטרה. בואו נשמע. שמענו. מה אנחנו יודעים עוד על אותו יום הרצח, ערב הרצח? אתמול כבר התברר שמדובר היה גם בתקיפה מינית. האם זה נותן, נכון, בידי המשטרה איזשהו כלי, DNA, שיכול לסגור מעגל עליו? נכון, אז הוא נחשד גם בבעילה שלו בהסכמה, כלומר גם באונס וגם ברצח, כלומר גרימת מוות בכוונה תחילה. היום הוא הגיע לבית המשפט, הטוען המשטרתי ביקש מהשופט דניאל בארי להאריך את מעצרו ב-15 ימים, ואמר שמדובר באמת באירוע בדרגה חמורה ביותר, חייה של נערה פשוט נגדעו, נערה צעירה. ועורך דינו שמואל פליישמן מהסנגוריה הציבורית ביקש לשלוח אותו לבדיקה פסיכולוגית פסיכיאטרית, ואמר שבחקירה שלו נלקחה ממנו דגימת רוק שלא בהסכמתו. עכשיו בואו ניכנס לפרופורציות, גם אם זה נכון וגם אם אכן המשטרה לקחה ממנו דגימת רוק שלא בהסכמתו, הוא בעל קטינה שלא בהסכמה, כלומר אנס קטינה ורצח אותה כמובן שלא בהסכמה. אז גם אם זה נכון, כמובן על זה אי אפשר להישען, אבל כן בית המשפט החליט להאריך את מעצרו בשבוע בלבד ולא ב-15 ימים כמו שביקשה המשטרה. כאמור, הוא ימצא במעצר עד ליום רביעי הבא. עורך דינו כאמור ציין שדגימת הרוק נלקחה בכוח, אבל כן נלקחו ממנו דגימות נוספות, נלקח ממנו דגימת דם ודגימות טביעות אצבעות, הבגדים שלו נלקחו לבדיקה, הנעליים שלו הוחזרו לו בגדיו וגם נלקחו לחקירה, וכאמור מעצרו מוארך עד ליום רביעי הבא. ובית המשפט נעתר לבקשת המשטרה, סליחה, לבקשת עורך דינו מטעם הסנגוריה הציבורית, וישלח אותו גם לבדיקה פסיכיאטרית. מורן שכניק, הרבה תודה. תודה רבה לך. תודה. האם סגת מינוי מפכ"ל המשטרה מתקרבת לסיומה? המועמד לתפקיד משה צ'יקו אדרי עבר בהצלחה את בדיקת הפוליגרף התעסוקתי שנערכה לו בשעות אלו. ככל הנראה יש לומר, בשעות אלו ועדת גולדברג למינוי בכירים דנה במועמדותו. שלום לפרשנתנו לענייני משפט תמר אלמוג. שלום. ראיתי שהרמת גבה בנושא בדיקת הפוליגרף. זה הרושם שאנחנו מקבלים בינתיים, אבל לא שורה תחתונה פסקנית? דובי, אתה יודע, סיכרנו כבר כמה הליכי מינויים. זה אחד החשאים ביותר שנתקלתי בהם. אז אנחנו כל הזמן, אתה יודע, עד כה זה כל מה שתכנה, כל מה שתוכנן ודיווחנו שמתכננים, זה מה שקורה. כלומר, שני הוא עבר חלק ראשון, רביעי הוא עשה את החלק השני, המרכזי של בדיקת הפוליגרף ברביעי, זו עבר ליועץ המשפטי לממשלה, היום זה הגיע לוועדה, הוועדה דנה. אם הוא עובר את ה... אם המינוי מאושר על ידי הוועדה, אז מחר זה עובר עד מחר לשרים. וביום ראשון הצבעה בממשלה. וביום ראשון הצבעה. כלומר, עד כה זה הכל למיטב ידיעתנו לפי התכנון, וכן, למיטב ידיעתנו הוא עבר את הבדיקה בהצלחה, והצפי היה לאורך היומיים האחרונים, שלושה ימים האחרונים, שהוועדה תאשר את המינוי. אז שואלת את עצמך, איפה הודעת האישור? אני שואלת את עצמי, קודם כל, לאור הסאגות הקודמות, אנחנו כבר יודעים שעד שלא רואים את ההחלטה הסופית, הכל אפשרי. זה דבר ראשון. דבר שני, הוועדה באמת, כמו שאתה אומר, היא התכנסה בשעה 2:30. עכשיו, זה לא שאין להם... אנחנו מדברים על 3:30 שעות? כן, אולי הם התכנסו ב-2:15, אולי ב-3, אולי זה 3 שעות. ושזה חגיגה של המשטרה הערב שנפרדת מהמפכ"ל היוצא, והיה נחמד אם היו מביאים כבר את שם המפכ"ל הבא? זה המסיבה הזאת הערב... יש את השיר It's My Party, זה ממש יהיה בדרך הזאת. אנחנו נראה מה,
מה יקרה שם בעוד שעה וחצי. אני מאמינה שעד המסיבה המפכ"ל המיועד והמפכ"ל היוצא ידעו מה קורה. זה הולך להיות מאוד מעניין, כי נזכיר שהמפכ"ל היוצא ניסח את המסמך שהוא העביר אותו, מסמך על שייך. הופיע בפני הוועדה. הוא זומן להופיע בפני הוועדה. אגב, בפני הוועדה הוא לא אמר דברים נחרצים נגד אדרי. הוא זרק רמיזות באוויר, שזה לפעמים לא פחות גרוע. מה המפכ"ל היוצא רוצה? שלא יימצא לו יורש? כלומר, שאנחנו נישאר בלי מפכ"ל משטרה, ואז נתגעגע אליו כולנו ונחזיר אותו לתפקידו? זה היה תסריט? אני חושבת, קטונתי, לא למדתי פסיכולוגיה. אני חושבת שזה חלק מהעניין שבאמת רוני אלשיך מאמין שהמועמדים שהביאו להחליפו לא מתאימים. ולאורך הקדנציה של רב ניצב רוני אלשיך, ראינו שכשהוא מאמין בדרך מסוימת, הוא הולך איתה, לטוב ולרע. וזה חלק מהעניין. וזה הניתוח המהיר שלי לנתונים. או שמדובר בקשיי הסתגלות עם הסטטוס החדש, המפכ"ל היוצא. יכול להיות שגם זה חלק מהעניין, אבל בכל מקרה, אם הוועדה לא תודיע מאוד בקרוב, יש להם הרבה חומרים לדון בהם, דובי. זה גם הפוליגרף, זה גם הדוח מבקר שמוטי גילת פרסם שהגיע להם בייחוד. שבוא נזכיר, אי סדרים באגף התנועה, בתקופת כהונתו של משה צ'יקו אדרי, סוגרים תיקים לניצבים או תת ניצבים. לקצינים שתוכלים אותם נושאים מהר, אז אומרים, הם היו בדרך לפעילות, אבל אומרים, רגע, הפעילות האחרונה הייתה לפני 13 שעות. אז הדוח הזה, הממצאים שלו חמורים. השאלה הגדולה היא, וזאת השאלה שעלתה גם משרד המשפטים וגם בוועדה, האם הדברים האלה שעולים בדוח המבקר הם בגדר אותו טוהר מידות, שזה מה שהוועדה מוסמכת לבדוק. לכן גם הדוח הזה שעבר, כמו שמוטי חשף, כתוצאה מתקלה טכנית באיחור, לא בטוח שהוא ישפיע, אבל עד שאנחנו לא רואים את התוצאה הסופית, הכל בזהירות ועם כוכבית. אוקיי, אז יכול להיות שבעוד דקותיים כבר נתבשר על הודעת הוועדה. את מוזמנת להסתכל, יכול להיות שנתבשר על הודעת הוועדה. כן. שהודיע, אני מבין. רגע, שהיא תמשיך את ה... כן, אני רואה שבינתיים... יש לנו עדכון. כן, אתה רואה טוב שהסתכלנו בטלפון. אוקיי, רועי ינובסקי כתבנו מעדכן. הוועדה תמשיך, הוועדה לא מסיימת בינתיים, היא תמשיך את ההתייעצויות לתוך הלילה. מה אם השורה התחתונה היא שמשה צ'יקו אדרי לא מאושר, אז מחול שדים חדש נפתח, נכון? דובי, זאת בכלל שאלה מעולה. למה? כי נכון לאתמול בבוקר, אני לא יודעת אם זה הרוח האופטימית או מה שהיה בכל מקום, לא דיברו בכלל משפטית על האפשרות, כלומר יודעים שאם צריך ממלא מקום זה ניצב מכהן, אבל לא דיברו על האפשרות הזאת, כלומר לא דנו בה עדיין משפטית, לפחות לא למיטב ידיעתנו, לא עם הגורמים שצריכים להיות, לא עם הניצבים המכהנים. בקצב הזה צריכים להתחיל להכין מישהו. תראה מה אנחנו כן יודעים דוב. הייתי ממליץ שתפנית הערב לקראת העניין הזה. אנחנו מפנים ואנחנו נעדכן פה כל הזמן, כמובן ברדיו ובטלוויזיה, אבל דבר אחד דובי, אנחנו כן יודעים בוודאות, על מה הולכים לדבר במסיבת הפרידה הערב מהשייח. בהחלט, יהיה להם בהחלט נושא טוב, והמפכ"ל יוצא על שייח, כנראה שתהיה לו סיבה טובה לחייך, אם אומנם מדובר בקשיי פרידה מהתפקיד. תודה רבה לתמר אלמוג. תודה. אנחנו יוצאים להפסקה קצרה ואחריה, היום כ"ט בנובמבר, 71 שנים בדיוק להצבעה הדרמטית ביותר בתולדותינו, נהיה עם תמר אשל, נציגתנו לשעבר ומח"כית לשעבר, שזוכרת היטב את ההצבעה, הייתה בת 27 אז, וגם חברות התעופה מתגברות טיסות מישראל לאירופה. למה? בגלל ביקושים גבוהים לביקורים בשוקי קריסמס הססגוניים. זה נראה טוב, זה מריח טוב, זה גם טעים, אז למה לא? מיד אחרי חנוכה והסופגניות, הפסקה, מיד חוזר. הערב בבור לאכול איתי. אפשר להוציא הודי מהודו? חג שמח. אוי, זה מגניב. האירמידה, זה הרבה אופליין. אני עובד אז מסאז'. האירמידה זה מסאז'? אבל האם אפשר להוציא הודי? אני עובד אז מסאז'. זה לא מסאז'. זה מסאז'. לא. זה מסאז'. מדעתו? זה סוג של מסאז'. זה מסאז'ים. אני לא מבין מה קורה פה. בואו לאכול איתי, תוכנית אוכל אחרת. מיד אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. לכולנו מותר להיות חלשים, רק לא לטום אוזניים, לא לעצום עיניים, לא לעזוב ידיים גם. בימים קשים, אפילו בימים קשים,
החיים זזים במהירות. כדי לעמוד בקצב, שני ההורים צריכים לעבוד יותר. אבל, מפני שהילדים שלכם יוצאים לחופשה בחנוכה ואתם לא, זה נעשה טיפה בעייתי. השנה, גם החגים משתדרגים. והילדים שלכם יוכלו להישאר במסגרות עוד 10 ימים. בית הספר של החגים. 5 ימים בחנוכה ו5 ימים לפני פסח. כשהקטנים שלכם נשארים בבתי הספר ובגנים, הם נהנים מתוכנית חינוכית, איכותית ומעשירה. הכל מסובסד, ואתם יכולים להיות רגועים. ההרשמה בעיצומה. פרטים באתר משרד החינוך. הערב בעד כאן. מה זה השקט הזה? מירי רגב גמרה לבכות על חוק הנאמנות בתרבות? אנחנו נרגיע גם את השרה וגם את התרבות, וגם נספר לכם דברים שלא ידעתם על חברתנו החדשה צ'אד. ונגלה לכם מיגאון. עד כאן הערב. חלאס, נו. טיפ למטייל בדרום אמריקה. כובר רחב שוליים מומלץ בהחלט. אתה הולך לפגר. מסך חדש מתחיל. טיול אחרי צבא, עונה חדשה, בקרוב. העונה החדשה כבר כאן. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. ערב ערב חזרנו. מייקל כהן, פרקליטו שעבר של נשיא ארצות הברית, הודה היום ששיקר בהצהרותיו לקונגרס בעניין מסע ומתן על בניית מגדל טראמפ במוסקבה. הדבר הזה בהחלט מסבך את דונלד טראמפ. איתנו מיכל רשף, כתבתנו, כתבת חדשות החוץ. שלום מיכל. שלום. צריך להסביר. מייקל כהן נחקר ואמר דבר אחד, והיום מתברר וגם יציר בקונגרס, שהוא חוזר בו בצורה מאוד דרמטית בחילתו של טראמפ. כן, בואו נתחיל את הסיפור אולי מההתחלה. מייקל כהן, עורך דינו האישי, מה שנקרא פיקסר של הנשיא טראמפ, הוא מטפל לו בכל העניינים האולי פחות נעימים שהנשיא רוצה לטפל בהם. בחודש אוגוסט, סטורמי דניאלס, הוא סגר איתה דיל שתשתוק. בחודש אוגוסט הוא הודה שהוא שילם דמי השתקה ועבר על חוקי מימון קמפיין ועבר עוד כל מיני עבירות מס. בחודש אוגוסט הוא הודה באישומים האלה, והיום הוא מגיע לבית משפט פדרלי במנהטן, והוא אומר, אני מודה, שיקרתי בהצהרה שנתתי בדלתיים סגורות לקונגרס לגבי עסקה שהנשיא טראמפ קיבל לעשות במוסקבה. טראמפ קיבל לבנות מגדל טראמפ במוסקבה. מייקל כהן טען שהוא סיים את ההתעסקות הזאת בדיוק בינואר 2016, כשהנשיא טראמפ, עוד לפני שהנשיא טראמפ נכנס לבית הלבן. בפועל הוא סיים אותה רק באוגוסט 2017. עמוק לתוך הכהונה שלו. עמוק לתוך הכהונה שלו, הנשיא טראמפ כבר כיהן בתפקיד. כלומר, יש פה אולי איזשהו קשר בין הנשיא טראמפ לבין אינטרסים רוסיים, גורמים רוסיים, שיכול היה להיות שאולי יתערבו בקמפיין הבחירות. אבקש לחדד את העניין הזה. אם מה שמייקל כהן אומר עכשיו הוא האמת, עכשיו, שקרן פעם יכול להיות גם שקרן עכשיו, הרי הנשיא טראמפ מסובך בניגוד עניינים מוחלט בין הנשיאות שלו לבין היותו איש עסקים ובעל הון, והוא מנסה כביכול, בזמן שהוא נשיא, גם לסגור דיל עם הרוסים לגבי בניית מגדל טראמפ במוסקבה. נכון, בזה בעצם עוסק את החקירה של רוברט מולר. הוא עוסק גם במעורבות הרוסית בקמפיין, גם בכל מיני קשרים שיש לממשל טראמפ לאחר הבחירות עם רוסיה, ולכן במובן הזה העדות ושיתוף הפעולה כמובן, כלומר הוא מודה באישומים האלה לא סתם, הוא קיבל הסדר טיעון מהתובע המיוחד רוברט מולר בתמורה לשיתוף הפעולה שלו, שאולי יקלו עליו בעונש, ולכן מדובר בעד מאוד מאוד חשוב לרוברט מולר. זו התגובתו של דונלד טראמפ, שחייב כעת לחתוך את העניין מכל וכל, הנה. He was convicted of various things unrelated to us. He was given a fairly long jail sentence. And he's a weak person, and by being weak, unlike other people that you watch, he's a weak person, and what he's trying to do is get a reduced sentence. So he's lying about a project that everybody knew about. האיש החלש והשקרן הזה, הוא היה הכי קרוב, ממש החבר הכי טוב שלו, כלומר הבן אדם הכי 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 קרוב. טוען טראמפ, הוא מוכר אותי, הוא מנסה למסור אותי כדי להיחלץ בעצמו מעונש. בוא נשאר עם מסכת דונלד טראמפ.
עד היום זה היה חד צדדי, דונלד טראמפ מאשים את CNN, מאשים את CNN בפייק ניוז, ו-CNN מתחילה להחזיר מלחמה. כן, תראה, CNN לאורך התקופה כל הזמן טענה שטראמפ משקר, שהוא לא אומר את העובדות, מראה את העובדות. עכשיו הם הלכו למהלך... צעד אחד קדימה. כן, צעד אחד קדימה, ובתדרוך שעשתה סרה הקאבי סנדרס, אנחנו יכולים לראות אותה עכשיו על המסך, דוברת הבית הלבן, במהלך התדרוך הזה שנעשה ביום שלישי, הם מציגים גרפיקה עם העובדות. כלומר, מתוך הנחה שהדברים שהיא אומרת כרגע הם לא נכונים, ורוצים להזכיר לצופים מה העובדות לאשורן. בואו נראה את הקטע הזה. The report is based on the most extreme modeled scenario which contradicts long established trends. Modeling the climate is an extremely complicated science that is never exact. The biggest thing that we can do is focus on how to make sure we have the cleanest air, the cleanest water, and the president is certainly doing that and certainly leading on that. זה מדהים הדבר הזה. צריך להסביר אולי לצופנו שאולי לא מעורים איך זה עובד. מדברת שרה הקבי בשידור חי. תוך כדי CNN גם מנתח את מה שהיא אומרת, גם מצליח למצוא פגמים בעובדות. לא, צריך לומר, הגרפיקה שעולה בצד היא לא בדיוק... היא גרפיקה כללית? היא גרפיקה קצת יותר כללית על הדוח שעליו היא מדברת. כלומר, הם ידעו שהיא תתייחס לדוח הכלום הזה. לא, עדיין הצליחו לשלוף את העובדות הנכונות, לבדיל מה ששרה הקבי אומרת. כן, פחות או יותר, הם עושים שם כמה הערות כלליות. כלומר, הדוח הזה נעשה על ידי 300 מדענים, הוא דוח שלא מומן על ידי איזשהו גורם חיצוני שיש לו אינטרסים, אנחנו יכולים לראות את זה עכשיו. בכל מקרה, הם קצת מגחכים את מה שקורה שם. פתוח לציבור, שקוף לעיני כל, כשסרה אגבי סנדרס בעצם אומרת, הדוח הזה לא מבוסס על עובדות, אלא על מודלים של חיזוי שאולי או אולי לא יכולים לחזות את מה שהולך לקרות. אגב, אותם מודלים כן חוזים ברמת דיוק מאוד מאוד גבוהה. מילים אחרות, CNN מאשים בפייק ניוז את דוברת הנשיא, והוא משתמש באותו נשק ש... טראמפ משתמש כנגדם. בדיוק, ואנחנו מכירים כבר את המאבקים בין CNN לנשיא טראמפ. הנשיא טראמפ מאשים אותם בפייק ניוז, הם מאשימים אותו בחזרה. כשלפני כמעט חודש, בתחילת חודש נובמבר, הגיע העימות הזה לשיא עם הכתב ג'ים אקוסטה, אותו כתב אגב שחזר בהשתתפות הראשונה שלו בתדרוך של הבית הלבן בפעם הראשונה מאז שנשלל לו. על ידי בית משפט שהחזיר אותו לבית הלבן. נכון, רק נסביר, היה להם, אולי נראה את אותו עימות בין טראמפ לג'ים אקוסטה, כתב הבית הלבן. Honestly, I think you should let me run the country. You run CNN. Right. And if you did it well, your ratings would be much better. If I may ask one other question. Mr. President, if I may ask one other question. Are you worried? That's enough. That's enough. Mr. President, I was going to ask one of the other folks. That's enough. Pardon me, ma'am. Mr. President. That's enough. Mr. President, I had one other question, if I may ask, on the Russia investigation. Are you concerned that... that you may have I'm not concerned about anything with the Russian investigation because it's a hoax. Are you, that's enough. Put down the mic. Mr. President, are you worried about indictments coming down in this investigation? Mr. President. I'll tell you what, CNN should be ashamed of itself having you working for them. You are a rude, terrible person. You shouldn't be working for CNN. כן, בהחלט הסלמה ביחסים. הסיפור הזה הגיע גם לבית משפט. אגב, rude and terrible, יש ויכוח מ... תופס את התואר יותר, כן? זה נכון. הסיפור הזה באמת הגיע לבית המשפט. הנשיא טראמפ ביקש לשלול את אישור הכניסה שלו, לאחר מכן שופט חייב אותו להחזיר, ובעצם הדיון שראינו קודם עם שרה הקאבי סנדרס, זה הדיון הראשון שבו ג'ים אקוסטה שוב משתתף. לאחר מכן גם בדיון באולפן, המגישה שוב חזרה על העובדות. רוצים לומר עובדות קודם... מה קורה בפוקס ניוז? אז פוקס ניוז משיטה מלחמה אחרת, דווקא ברשת החברתית שהכי קרובה לליבו של הנשיא טראמפ. טוויטר. טוויטר, הרשת החברתית שדרכה אנחנו מגלים לא מעט החלטות של הנשיא ושל הבית הלבן. אז אם עקבת אחרי פוקס ניוז בטוויטר, אולי שמת לב שמ-8 בנובמבר הם לא מצייצים. באף אחת... האמת לא חסרו לי, אני חייב להודות... באף אחת מהחשבונות שלהם. לא חסרו לי, אני חייב להודות למה באמת. נכון, אז למעשה זה מחאה נגד הרשת שהתחילה איתו פוקס ניוז בעקבות פרסום של כמה גולשים את הפרטים האישיים של אחד המגישים הבכירים ברשת, טאקר קרלסון. הם מפרסמים את הכתובת שלו, את מספר הטלפון שלו. בטוויטר. מכך, בטוויטר, וכתוצאה מכך מגיעים מפגינים לבית שלו, מאיימים עליו, קוראים אליו כל מיני קריאות. לאחר מכן הרשת מצליחה להוריד את הפרטים האלה. ובעצם פוקס ניוז טוענים, לא פעלתם מספיק מהר, אתם בעצם גרמתם לכך שיאיימו
על אחד ממגישנו הבכירים. אוקיי, אז לא... והעימות הזה עדיין נמשך. כלומר, הם עדיין לא צייצו, אנחנו נמתין בנשימה עצורה. אנחנו נשתמש במקורות חדשותיים אחרים. תודה רבה לך, מיכל רשף. תודה. אסטוניה, בלרוס, וינה, לונדון, ברצלונה, מדריד, ניו יורק, לוס אנג'לס, זה רק כמה מהיעדים שבהם ביקרה השרה גילה גמליאל. היא בילתה 120 ימים בחול, ב-23 נסיעות, מאז בעצם נכנסה למשרד לשוויון חברתי. זה נתונים שמתפרסמים בעקבות עתירה של התנועה לחופש המידע. איתנו עורך הדין אור סדן. שלום לך, עורך דין סדן. ערב טוב. יש להניח שאתרתם אחרי שפניתם למשרד, ביקשתם את הנתונים, סרבו לכם, ואז נשאלת השאלה מה היה להם להחביא. והנה, בעקבות פסיקת בית משפט, אנחנו מבינים שאולי ייתכן והיה להם מה להחביא. במובן הזה, אנחנו כרגיל אומרים שבעצם המטרה שלנו היא שהציבור יקבל את המידע הזה, והציבור ישפוט האם היה להם מה להחביא, או שהם היו יכולים לפרסם את זה מוקדם יותר. אני יכול להגיד די בביטחון שאני חושב שלכולם היה ברור שבסוף הם יצטרכו למסור את המידע הזה. לא ברור למה לקח להם כל כך הרבה זמן למסור את זה, אבל בסופו של דבר היה ברור שהמידע הזה יימסר. אז באמת מנינו שורה ארוכה של יעדים שהיא לא מספיק ארוכה, כי שורת היעדים המלאה זה היה לוקח זמן להקריא את כולם, והיא השרה לשוויון חברתי בחברה הישראלית, נכון? לא מדובר על שרה שממונה על החברה העולמית והיא צריכה להסתובב בכל העולם כדי לדאוג לשוויון חברתי. מה אנחנו מגלים מהנתונים שמגיעים לנו, אליכם? תראה, מהנתונים אפשר ללמוד על מטרות הטיסות השונות. יש שם ברשימה שפרסמנו והיא מפורסמת גם באתר האינטרנט שלנו, והיום בבוקר הייתה כתבה בדמרקר שהרחיבה על הטיסות האלה. אפשר ללמוד באמת יותר על הסיבה שבגינה החליטה השרה לטוס לחול. כל נסיעה וסיבותיה, לפי הכתבה שפורסמה הבוקר, זה באמת הרבה פגישות עם גורמים יהודיים בחול. במובן הזה, אני באמת באמת אומר, זה השמחה שלנו היא שהציבור עכשיו יכול להחליט ולשפוט בעצמו האם כל טיסה היא נחוצה, כמה כל טיסה נחוצה, ובאיזה אופן היה אפשר לעשות את הדברים אחרת לצורך העניין. תשמע, נתון מעניין, ב-2015, שזו השנה הראשונה לכהונת השרה, היא שהתה 28 ימים בחול, וזה יותר מראש הממשלה בנימין נתניהו, ראש ממשלה ושר חוץ צריך להגיד, שהיה רק 22 ימים. זאת אומרת שכנראה השרה נדרשה על ידי העולם יותר פעמים ויותר ימים מאשר ראש הממשלה. היא הייתה מאוד נחוצה ב... או שבמקרה הזה המשרד לשוויון חברתי מצא לנכון להוביל לכך שהשרה תהיה בחול יותר פעמים. שוב, זה באמת נתון, אלה הנתונים. אנחנו, באמת אני אומר, אנחנו מבחינתנו, בסופו של דבר, כאן התקשורת מצליחה להפיץ את המידע הזה באופן מסודר, וכך גם אנחנו יכולים לגרום לכך שהמידע הזה יהיה זמין לציבור, ושהוא יוכל להבין מה הנתונים האלה אומרים. ונדמה שאין ספק שיש באמת מספר גבוה של ימים שבהם שאתה בחול בשנת 2015, כמו שאתה אמרת, יותר מראש הממשלה ושר הביטחון באותה התקופה. וכן, כל אחד ילמד לעצמו מה הדבר הזה אומר בעצם. $86,000 שהם כ-300,000 שקל לסך הנסיעות, זה מה יש להגיד על התעריף הזה? זה לא נראה שהיא נסעה ביזנס בכל הטיסות האלה לפי התעריף. לא, 300,000 שקל, אם אני לא טועה, זה העלות של הטיסות עצמן בלבד ולא של כל השירות. אני רוצה להגיד שגם המידע, גם המידע שקיבלנו הוא לא מידע מלא, בהיבט הזה שלא כל העלויות של המלונות קיבלנו, כך גם הוצאות הבטחה אנחנו לא יודעים עדיין, והוצאות נוספות. אני רוצה להגיד בהיבט הזה שבאמת האופן שבו המשרד שומר את המידע הוא לא בצורה מספיק טובה כדי שאנחנו נוכל לקמת כמה עלתה כל הטיסה, סליחה, כמה עלתה כל טיסה בעצם. תשמע, אני אתן לך ממוצע, כי בוא אתה מדבר, אני הצלחתי להפעיל את המחשבון שלי תוך כדי. 300,000 שקל לחלק ל-23 נסיעות זה 13,000 שקלים, זה בטח לא לואו-קוסט, 13,000 שקל לטיסה, נכון? אנחנו מדברים פה בסביבות $4,000 בממוצע. Okay. אם אני זוכר נכון, היו עלויות של טיסות לניו יורק למשל ב-$7,000. לפי מה שאני יודע, הנחיות אומרות ששר יכול לטוס במחלקת עסקים. הגיוני גם שאם טסים לארצות הברית בסופו של דבר לטיסת עבודה, הם יוכלו לנוח במהלך הטיסה. אם מרבים שוויון חברתי בישראל בגלל הטיסה הזאת, אז להפך, שתטוס הרבה יותר, וכך אנחנו נזכה ליותר שוויון חברתי.
על התוצרים של הטיסות האלה קצת קשה לי ללמד, אבל אין ספק שאלה חלק מהדברים שאנחנו גם צריכים לשאול את עצמנו, ואני מקווה רק שהשרים יתחילו לפרסם את זה באופן יזום, וכך יהיה לנו גם את האפשרות להבין יותר על הסוגיות האלה. עכשיו מדברים על אולי מינוי לשר חוץ שימנה ראש הממשלה, זה יכול להיות שזה צריך ללכת לפי מי שיש לו יותר ניסיון. אולי עוד יפתיעו אותנו. תודה רבה, עורך דין אור סדן, מהתנועה לחופש הנידה. תודה רבה, ערב טוב שיהיה. תודה. זאת תגובת המשרד לשוויון חברתי. השרה לשוויון חברתי פועלת בישראל ומחוצה לה למימוש והגשמה של המנדט והמטרות של המשרד לשוויון חברתי, כפי שהגדירה הממשלה על פי הוראות חוק בנושא. נסיעותיה של השרה גמליאל לחול, כמו גם סיוריה בישראל, זומות החקיקה שלה ופעולותיה הפרלמנטריות והממשלתיות, כולם נועדו לממש מנדט ומטרות אלה. הנתונים המוצגים הם עדות מובהקת לכך שהשרה לשוויון חברתי פועלת כמצופה ממנה לממש מנדט זה, כי לנסיעות האלה יצא לקדם את מטרת השבת הרכוש היהודי הגזול מארצות אירופה. לקדם את עומדן שווי הרכוש היהודי שהושאר בארצות ערב ובאיראן, לקדם שיתופי פעולה דיגיטליים בילטרליים עם מדינות שונות בעולם. ועוד. ממשיכים. היום כ"ט בנובמבר, 71 שנים בדיוק להצבעה הדרמטית ביותר בתולדות מדינת ישראל. היום שבו אישרה עצרת האום את תוכנית החלוקה וסללה את הדרך להקמת מדינת ישראל. United Kingdom, abstain. United States, yes. Yugoslavia, abstain. The resolution of the Dutch Committee for Palestine was adopted by 33 votes, 13 against, in abstention. יש מדינה. שלום לחברת הכנסת לשעבר תמר אשל, בת ה-98 היום. שלום, שלום דוב. קודם כל, כ"ט בנובמבר שמח לך, את היית צעירה בת 27, נכון? לכל עם ישראל. לכל עם ישראל. את היית צעירה בת 27, כשעצרת האום בעצם החליטה על הקמת מדינת ישראל, ואנחנו רוצים להחזיר אותך ליום המרגש הזה. בהחלט, אני זוכרת באופן מאוד ברור את אותו יום מאוד חשוב בהיסטוריה שלנו. אני הייתי בירושלים, אני שמעתי את ההצבעה על האום אצל חברים רחל ומכבי מוצרי. מכבי התפרסם בזה שהיה אחר כך מפקד השיירות לירושלים. והצטברה אצלם חבורת אנשים שמכולם אני זוכרת את יצחק שדה. כולם היו חברי הגנה, פלמח וכו', ואנחנו ישבנו שם בהתרגשות רבה מאוד. מזלנו שאז היו מעט מדינות חברות באום. זה נכון. היום יש כמעט 200, אז ההצבעה הייתה עורכת שעות. זה ערך זמן קצר באופן יחסי, 33 היו בעד, מעטים נגד וכמה נמנעים. אנחנו ישבנו בשקט וספרנו אותם, וכאשר זה נגמר, שתינו לחיים, ברחנו אחד את השני. זה היה יום גדול. והלכתם לרקוד. זה היה ממש נס. להגיד את האמת, למרות שכולנו ניסינו את כל כוחנו לתרום על הקמת מדינה יהודית, וכל מה שביקשו אותנו עשינו, אבל לא האמנו להגיד את האמת שזה יהיה בימינו. אוקיי. אבל ההפתעה הענקית הייתה שאנחנו זוכים לראות את המדינה ממש יוצאת לדרך. ואז מה עשיתם? בימינו ראינו בזה נס גדול. השמחה הייתה מאוד מאוד גדולה. אני יצאתי אחר כך לרקוד הורה לילה שלם בכיכר שלפני בנייני המוסדות הלאומיים. היום ההוא לא השתכח. כל הרגע בו זכור אצלי באופן לגמרי ברור. תמר, האם ידעתם באותו לילה שלמחרת תפרוץ מלחמת העצמאות, שזה לא רק יום שמחה, אלא ערב המלחמה הנוראה שבה? לא דיברנו על מלחמת העצמאות. Okay. אני מודה בפירוש, רק הייתה שמחה. לא ישבנו שם ודאגנו וחישבנו מה יקרה מחר. פשוט שמחתם. עכשיו אני רוצה לשאול אותך. 71 שנה אחרי ההחלטה הדרמטית ההיא באום, עד כמה את מרוצה מהתוצאה? סליחה? אני שואל, 71 שנים אחרי ההצבעה בעצרת האום,
אני רוצה לשאול אותך עד כמה את מרוצה, כן. מהתוצאה, ממדינת ישראל, כפי שאנחנו מכירים אותה היום. אני צריכה להתוודות שיש לי הרבה אכזבות. אולי הייתי תמימה, חשבתי שבאמת נהיה חברת מופת, ושנוכל להראות מה אנחנו, העם היהודי, יכולים להראות לעולם. אני חושבת שהחברה לפני 50 שנה הייתה יותר מגובשת, יותר ידידותית, עם עזרה הדדית, עם התחשבות בציבור. היום זה כבר לא כך. היום יש יותר אינדיבידואליות, יש יותר חומריות, יש פגיעה בערכים מאוד יסודיים. אני לא שמחה, אני מקווה שהמדינה אכן תתפתח כפי שאני מקווה שהיא תתפתח. בין 1-10, איזה ציון את נותנת למדינה 71 שנים אחרי ההצבעה ההיא? אני חושבת שאני נותנת לה היום רק 6. 6 זה מעט מאוד. 6 מתוך 10. מפני שיש פיתוח עצום, יש הרבה דברים יפים במדינה, אני לא רוצה לבטל אותם מבחינה תרבותית, מבחינה כלכלית, מבחינת מחקר. יש דברים מאוד יפים, נהדרים, למדינה קטנה כמו שלנו. אבל יש דברים שמחאיבים לי. אז אני לא נוסדת לתיוג גבוה מדי, אבל למעלה מבינוני. תמר אשל, תודה רבה לך. 71 שנים אחרי ההצבעה היא. תודה. שלום, כל טוב. חודש אחרי התרסקות, אסון התרסקות המטוס האינדונזי, שבו נהרגו 189 נוסעים ואנשי צוות, חקירת המקרה קובעת, מדובר במקרה נדיר, שבו הטייס האוטומטי השתלט על הטייס האנושי. Flight data recorder merekam adanya pergerakan secara otomatis untuk trim menuju ke bawah atau aircraft nose down. Trim kemudian direkam juga pergerakan aircraft nose up. Dalam hal ini input oleh pilot. שרון עידן, שלום. שלום דובי. מה זה הדבר הזה שהטייס האוטומטי משתלט על המטוס? זה בסרטי אימה בדיוניים קורה, לא? נכון, וצריך להבין, תראה, אלה מסקנות ראשוניות, צריך לומר, של התרסקות מטוס הבואינג 737 מקס של חברת ליינר לפני בערך חודש באינדונזיה. יש לה התרסקות הזאת, כמו כל התרסקות כמובן, לצערנו משמעויות כבירות, אבל כאן יש בעצם שני דברים מאוד מטרידים. שוב, אני מדגיש בממצאים הראשונים. קודם כל, 737 הזה שאתה רואה עכשיו, 737 מקס, הוא למעשה המטוס החדיש ביותר של בואינג. זה מטוס די קטן שנאמר הדלטה שלו יכול לטוס למרחקים מאוד מאוד ארוכים, למרות שהוא קטנצ'יק ועם שני מנועים, ויושם מאמצי שיווק אדירים. הכשל כמו שהוא מסתמן עכשיו היה כשל בטייס האוטומטי של המטוס הזה החדיש מאוד, באמת אחת מגולות הכותרת של בואינג, ומדובר על איזושהי תקלת חיישן כנראה, ששולחת את הטייס האוטומטי במקום לגרום למטוס הזה להמשיך ולטפס. אני מזכיר לך שההתרסקות קורית משהו כמו 7-8 דקות לאחר ההמראה. מאיזושהי סיבה היא שולחת אותו כלפי מטה, נותנת איתותים להנמיך גובה. הטייסים באיזשהו שלב עולים כנראה על הבעיה הזאת, כאן יוצרים כשהוא נלחמים, נלחמים, נלחמים מהטייס האוטומטי, והוא לוקח את ה... היגוי נכון, מהטייסים האנושיים? והשאלה הגדולה שנשארת כאן עם סימני שאלה מאוד מאוד רציניים, זה מדוע, למרות שהטייס האוטומטי משתלט, כמו שאתה קורא לזה, על תא הטייסים, הם לא פשוט מעבירים אותו לאוף, כלומר האמון שלהם עדיין, לאחר כל מה שקורה בטייס האוטומטי, כנראה היה חלק גדול מהקשל החמור שבו נהרגו אותם 186 נדמלי נוסעים באחת הטרגדיות הקשות. אם הם היו מעבירים אותו למצב אוף, ייתכן מאוד שהאסון הזה היה נמנע. הם לא האמינו, כמו הרבה מאוד לצערנו, כן, כמו הרבה מאוד טייסים, שיש שם כשל בטייס האוטומטי, אבל מסתמן שזה כנראה מה שהיה, ושוב, מטוס חדיש במיוחד. אנחנו רוצים להישאר בדרום מזרח אסיה, והולכים לדבר על הידיעה שאתה הבאת לפני כמה ימים. סינגפור איירליינס, החברה הכי טובה בעולם, בין 1-2, ככה היא מתחלפת מדי פעם, הולכת לטוס ישירות לישראל, וזה דבר שהולך לזעזע את כל השוק המקומי.
כשאתה מדבר על כל השוק המקומי, אתה מדבר על כל מה שרק אפשר, כולל אל על ולא רק אותה. תבין, סינגפור איירליינס, כמו שאמרת, כמעט תמיד מחכבת במקום הראשון. אם יש שנה שהיא עוברת למקום השני, זה כמעט טרגדיה שם. ולכן באמת מדובר בחברת על, חברה מאוד מאוד איכותית. מדובר על טיסה דובי של 14 שעות לפי הערכות ישירה מסינגפור הנה. כמובן שהיעד של סינגפור הוא יעד חביב ומעניין. שעד היום אין טיסה ישירה. כמובן, אל על לא מציעה את זה, שום חברה אחרת לא מציעה את זה. סינגפור מהממת, כמו שאתה אומר. נכון, באמת מהממת ומעולם לא הייתה, זאת הפעם הראשונה לגמרי, אבל כמובן הסיפור זה המלחמה, שוב, כמו אייר אינדיה, על טיסות למזרח, כשהפעם לא רק, נקרא לזה בנקוק פיליפינים, שזה היעדים של סינגפור, אלא בעיקר אוקיאניה, כלומר אוסטרליה, ניו זילנד, ואם לשפוט על פי המחירים, לפחות נאמר ההתחלתיים שמסתמנים, שוב, אני רוצה להדגיש, אין עדיין מועד, אנחנו מצפים לשמוע אותו בימים הקרובים. אין מועד ואין מחיר. זה, נכון, אבל המחיר יהיה כנראה פחות מ-$1,000 דובי לסינגפור וגם ליעדי המשך. מדברים על כך שייתכן שגם אוסטרליה ניו זילנד יהיו בפחות מ-$1,200. זאת אומרת שאני אוכל לבקר את גיסתי בצפון אוסטרליה, אתה אומר, בפחות מ-$1,200. לא נשמע כדבר הזה. אוסטרליה תמיד הייתה מתומחרת ב-$2,500, ואז נכון. ירד ל-2,000, וזה לא הצליח ממש לרדת מתחת ל-$1,500. ובגלל המחיר הזה, אתה גם תיקח אותי לאותה דודה, ואנחנו שנינו ניסע לשם. אתה תמיד מוזמן. שוקי הקריסמס באירופה, אני יודע שאין חביבים עליך משוקי הקריסמס, גלוביין כזה לשתות טוב ולאכול איזו נקניקייה בשרנית, נכון? תשמע, לא רק עליי, בוא אני אספר לך סיפור מעניין. השנה פעם ראשונה שאנחנו מדברים דובי על יותר מ-100,000, יותר מ-100,000 ישראלים שיוצאים לשוקי הקריסמס. אגב, חברות מסוימות כמו טרנסאביה, טסות ישירות לנאנט, אחת מערי הקריסמס הנחמדות בטסות ישירות, לא במקרה, מאוד מאוד אוהבים את זה. ושים לב, שוקי הקריסמס כבר התחילו, כלומר, 20 בנובמבר, ממש לפני משהו כמו 10 ימים, זה המועד שמרביתם כבר נפתחים, והם כמובן נמשכים ממש עד חג המולד, יום יום אחרי זה. אתה אומר שוק קריסמס, באמת אתה עושה דברים לבלוטת הטעם שלי ולריח. אני מתחיל להריח את הדבר הזה, יש לזה ריח ייחודי. אפשר אפילו, תראה, אפשר ממש להריח כמעט, הייתי אומר, דרך הטלוויזיה, זה באמת אותם יינות חמים, אותם שוקולשוק, כלומר לשתות את השוקולד החם, הרבה מאוד כמובן אלכוהול, הרבה מאוד אוכל, הרבה מאוד נקניקיות, עד מרצפנים, באמת משהו נורא יפה לבלוטות הטעם. ובכלל צריך לומר, זאת גם חוויה מאוד מאוד גדולה לילדים, יותר ויותר מבוגרים לוקחים ילדים לראות את הדבר הזה מקרוב, כי זה באמת משהו ש... קצת מחריב את האופקים. רחוק. אני חייב להגיד לך, היום עם המחירים של בעיקר הלואו קוסט ליעדים האלה, אמרתי לך, סוף שבוע בטבריה בדרך כלל עולה כפולה. אני אזמין אותך לשוק קריסמס מעל יפו. ידעתי שבסוף לא תיקח אותי לניו זילנד, ברור. תודה רבה. תודה, דובי, תודה. עסקה קצרה כעת, ואחריה נמשיך ללוות את ההפלגה של המאגן מיכאל 2, הרפליקה המדויקת של הספינה הפיניקית בת 2400 שנה שנמצאה ליד חופי ישראל, היא הגיעה לקפריסין. וגם נציץ למלון הכשר הראשון בסיני, נשוחח עם המטיילת שעבדה קשה כדי להביא לשם משגיחי כשרות. עסקה קצרה, תחזית, מיד חוזרים. התחזית בחסות. סדרת סכיני אקוסטי לדוני. בחירה שלי במטבח שלכם. סדרת סכיני אקוסטי לדוני. בחירה שלי במטבח שלכם. הערב ובואו לאכול איתי. אפשר להוציא הודי מאוד? חג שמח. אוי, זה מגניב. הערבידה זה a way of life. מה מעובד אז מסאז'? היום זה מסאז'. אבל האם אפשר להוציא הודי? מעובד אז מסאז'. זה לא מסאז'. זה מסאז'. לא. זה מסאז'. מדעתו? זה סוג של מסאז', זה מסאז'ים... אני לא מבין מה קורה פה. בואו לאכול איתי, תוכנית אוכל אחרת. מיד אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות. פלס מודיעין, דיור מוגן, הבנוי בסטנדרטים של קבוצת עזריאלי. יש
פשוט אין לנו מים לבזבז. הרבה אנשים שואלים אותי, דני, באמת, איך זה יכול להיות? הרי יש לנו התפלה. נכון, יש לנו התפלה. אבל יש גם התחממות גלובלית. תראו, בקצה השני של כדור הארץ, בקייפטאון שבדרום אפריקה, אחרי 3 שנות בצורת בלבד, פשוט הגבילו לתושבים את המים בברזים. בניגוד לקייפטאון, בישראל נבנו ב10 השנים האחרונות 5 מתקני התפלה. נכון, מים בברזים יש לנו, בזכות מתקני התפלה. אבל ההתפלה לא מספיקה, היא רק חלק מפתרון הבעיה. בואו נזכור, להתפלה יש מחיר כלכלי וסביבתי. אז כדי שהירוק מסביבנו יישאר ירוק ולא יהפך לחום וצהוב, וגם כדי להציל את הנחלים ואת המאגרים הטבעיים, צריך לחסוך במים בכל דרך אפשרית. כי תמיד אין לנו מים לבזבז. מחר בסוכן תרבות ראיון בלעדי עם הסופר אשכול נבו, המנצח הבאר שבעי שכובש את אירופה, ולוסי דובינצ'יק, בריאה ושלמה. מחר, 6:30, נתראה. סרטו של ברק הימן. בכל זאת באתי מבית דתי. חושף את החיים האמיתיים של היוטיוברים הכי מסתגרנים בישראל. שאבא שנפטר, קיבלתי ממתנה את המוזיקה שלי. The real world came up to me, and YouTube is the only way that I could face it. אפלוד, סרטו של ברק הימן, ראשון אחרי חדשות הערב. חזרנו הישר לחתונתם של קוונטין טרנטינו ודניאלה פיק. שלום, שני נחשוני. שלום, שלום. זהו, הוא משלנו, הוא כבר לא יברח קוונטין, נכון? או שאנחנו נתנו אותה, או שהוא נתן, לא הצלחתי להבין מי של מי כבר. אנחנו לא נתנו אותה, זה בטוח. לכל היותר קיבלנו אותו. דניאלה שלנו ולא ניתן אותו. כן, אתה יכול לקרוא לה עכשיו דניאלה פיק טרנטינו, ואם הוא יהיה ככה גבר מהזן החדש, אז הוא גם יקרא לעצמו קוונטין טרנטינו פיק. כך או כך, כן, זה קרה. בלוס אנג'לס, השניים שהתחילו את מערכת היחסים שלהם בשנת 2009, אז הגיע טרנטינו לישראל לקדם את הסרט שלו, ממזרים חסרי כבוד. התחילו את מערכת יחסים אז, היא ידעה עליות ומורדות בקיץ שעבר, הוא הציע לה ניסויים, היא כמובן הסכימה, ועכשיו אנחנו רואים את הדבר הזה קורה. אולי אנחנו מציצים בשניות אלה ממש? מה זו הייתה הדירה עם הדלת הפתוחה? הם התחתנו בבית שלהם, הטקס נערך בבית שלהם, בתוכחות של רב רפורמי, אפילו האתרים הקפידו לציין שהוא שם כיפה על הראש, שזה גם כן עניין נחמד, ואחר כך הם המשיכו למתחם אירועים / מסעדה יוקרתית, העונה לשם מיסטר צ'ו, גם כן בלוס אנג'לס, ראינו ככה תמונות שהמקום עמוס בפרחים, והרבה מאוד קישוטים, והשניים רק והתנשקו, ובאמת הייתה שם חגיגה שמחה מאוד מאוד. מה שכן, כמו שכבר דיברנו בתחילת השבוע, קצת ידיעה בכל זאת מצערת, שאביה של הקלה, צביקה פיק, לא יכול היה להגיע בגלל שמצבו הרפואי אינו מאפשר טיסות ארוכות, אבל הוא כבר שיתף בחשבון האינסטגרם שלו את התמונה המדוברת שרצה בכל האתרים. ואם כבר דיברנו באמת על כל האתרים, אז אנחנו יודעים שאין כמעט אתר שמכבד את עצמו בכל רחבי העולם שלא כתב על החתונה בין הבמאי ההוליוודי הנחשב והמוכשר לישראלית, לזמרת הישראלית, ביתו של צביקה פיק. זה גם כן צוין בהרבה מאוד אתרים. לנו רק נשאר לאחלם מזל טוב. עכשיו, היא הופכת למוזה שלו, נכון? בהגדרה בעצם. היא הופכת למוזה שלו, אולי היא כבר הייתה המוזה שלו. ואולי היא כבר הייתה המוזה שלו. מתי אנחנו רואים אותה מככבת בקיל ביל 3? תראה, טרנטינו הצהיר באחד הרעיונות שלו שהוא מגביל את מספר הסרטים שהוא מתכוון לעשות במשך חייו, ולדעתי במגבלה הזאת נשארו לו איזה 2 או משהו כזה. אז אם הוא לא יכניס אותה לאחד או 2 האלה בקרוב, יכול להיות שאנחנו נראה את זה רק באיזה גרסה של איזה, לא יודעת, סרט ביתי. אבל גם סרט ביתי מבית היוצר של טרנטינו יכול להיות מעניין, לא? כאן גרים באושר, משפחת טרנטינו פיק. בקרוב על דלת אחת הדירות המרכז תל אביביות. אני בטוחה שאנחנו תכף נראה אותו במיטב בתי הקפה ברמת השרון, או משהו כזה. אנחנו פתוחים לעניין הזה. תודה רבה, שאני נחשב. תודה. ורגע של פרגון למתחרים.
מגישת הטלוויזיה לוסי אריש קיבלה מכתבים מצופים שלא אוהבים את המנהג הקבוע שלה לברך בערבית מסע אל חיר בתוכניתה. אז היא הזמינה את בעלה צחי לוי המוכשר להלחין את אחד המכתבים, וזה מה שיצא. לברך בדבריה בכל תוכנית, לוסי אומרת את מילותיה גם בערבית. הדבר אינו מתאים ומאוד סורם, זה שהיא ערבייה אינו נותן לה לגיטימציה. לברך בערבית, לברך בערבית, לברך בערבית, מסע אל חיר. איזה רומנטי ויפה. אנחנו ממשיכים. בתום שלושה ימי הפלגה הגיע המאגן מיכאל שטיין ליעדה בקפריסין. להזכירכם, מדובר בספינת עץ שנבנתה כהעתק מדויק של ספינה פיניקית בת 2400 שנה. היא התגלתה לפני כמה עשרות שנים כאן, קבורה בחופי ישראל. הגיע ליעדה קפריסין. מוקדם יותר שוחחנו עם רענן שפירה מחברי צוות הספינה. שלום רענן. שלום, אחרי צהריים טובים. רענן, איך עברה ההפלגה? חוויה חד פעמית, אני מקווה שנחזור על זה בדרך הביתה. זאת הסירה הכי עתיקה שנמצאה אי פעם בארץ ונחפרה, ועכשיו אנחנו, יש לנו רפליקה מדויקת שאנחנו עושים את ההפלגות לימוד וניסיון בים התיכון. תראי לי אותה קצת, אם אתה יכול. איך הפליגו לפני 2500 שנה הלוך וחזור ממזרח למערב ומערב למזרח בים התיכון. איזה יופי. פעם ראשונה שצוות ישראלי עושה כזה מסע, זה פעם ראשונה שמסע כזה מתקיים מארץ ישראל לכיוון מערב, לכיוון קפריסין, בעתיד מקווה להגיע גם ליוון. ואנחנו, יש לנו עוד איזשהו שיא גינס. אנחנו הצוות הכי מבוגר שאי פעם מפליג על פליג הזה. אני בן 22 עוד כמה ימים, ואני הגיל הממוצע. אז קודם כל, מזל טוב. ספר לי קצת על תלאות המסע, הרי זו סירה פתוחה, יש פריצים של מים, הים לא תמיד רגוע. איך עבר עליכם? אין שם קבינות לישון בהם, נכון? איפה ישנים? ישנים על הרצפה, על מזרון במקרה הטוב, וכל מה שאמרת נכון, שפריצים וגלים וטלטולים ואוכל קר, אבל חוזרים לחוויות ילדות. מי שלמד להפליג בגיל 14 או בגיל 12 התרגל אז, וזה כמו אופניים, לא שוכחים. זה הזמן לפרגן לפרופסור יעקב כהנוב, נכון? שהוא זה שגילה את הספינה המקורית, והוא גלגל את הרעיון הזה לשחזר את הספינה ולהשיק אותה, והוא לא זכה להגיע לרגע הזה. הוא לא גילה, ולכן היה פעיל בחפירה של האונייה המקורית, והוא בהחלט יזם את הבנייה ואת הפרויקט של הרפליקה. אני התחברתי דרכו, מכיוון שהוא ואני חברי ילדות עוד מבית הספר היסודי ונעריה, שם למדנו להפליג ביחד, ושם לפני 60 שנה בנינו דגם סירת מפרס ראשונה שהפליגה לים, ואף פעם לא ראינו אותה יותר. אבל ככה אני התחברתי לפרויקט, ולצערנו הוא לא זכה להיות איתנו, אבל אנחנו גם לכבד את זכרו ממשיכים את מה שאנחנו יודעים שהוא היה רוצה שאנחנו נעשה. תגיד, בדרך חזרה אני מקווה שאתה עולה על מטוס וטס הביתה, או שאתה צריך להשיט אותה כל הדרך עוד שלושה ימים חזרה לתל אביב? הרצליה. לא, אנחנו מחכים את הימים הקרובים לחלון מזג אוויר שיאפשר לנו להביא אותה בבטחה חזרה להרצליה. אנחנו יצאנו מהרצליה, לקח לנו 72 שעות, 74 שעות להגיע לפה. גם מבחינתי זה שיא, כי אני עשיתי הרבה הפלגות מפרסים מהרצליה לפה, אבל אף פעם לא כל כך הרבה שעות, כי אין לנו מנוע עזר כשנעלם את הרוח, ואנחנו גם לא יודעים להפליג נגד הרוח.
הכל תלוי בחסדי שמיים וחסדי רוח וחסדי המטאורולוג המצוין שלנו דיוויד, שהוא מצא לנו את חלון מזג האוויר המתאים ביותר, ואנחנו בעזרת הדברים האלה מנסים לחקור איך בימים ההם הצליחו למצוא תחזיות כאלה מבלי שהייתה להם הטכנולוגיה שיש לנו היום. בימים ההם ובזמן הזה תהיה לכם, שתהיה לכם דרך צלחה בדרך חזרה הביתה, אסירה שנבנתה לפני 2500 שנה, שאתה שוב. תודה רבה לך, רענן שפירא. תודה לכם, כל טוב. בעקבות העלייה המתמדת במספר המבקרים בסיני, למרות אזהרות המסע, זה היה כנראה רק עניין של זמן. תושבת אשקלון הצליחה להוציא תעודת כשרות לבית מלון בטאבה, מיד נדבר איתה, אבל הנה תזכורת מכתבתו של עמיחי שטיין. זה המטבח הכשר שלנו, פה יש לנו את המצרכים הכשרים שהבאתי מהארץ. זה השף שלנו, סיילו שף. הלו. He cooks for us kosher food. אז חברים, מה אתם אומרים על השפה של כשר בסיני? זה חלום. החברים שלי עשו לבוק. שבו הכל כשר, הכל כלול. שלום למלכת הכשרות של חצי האי סיני, אודליה לוינגר. שלום, נעים מאוד. קשה להכשיר בית מלון שמעולם לא שמע את המילה כשרות? זה מורכב מאוד. קודם כל, הם בכלל לא הבינו מה אני רוצה. באה להם איזה מישהי הזויה, אומרת להם, אני מביאה אורחים, אבל תביאו לי צלחות שלא יהיו עגולות, שיהיו מרובעות, כדי שיהיה שוני בין הצלחות, למשל, כדי שלא יהיה בלבול. כל מיני דברים כאלה שהם פשוט לא הבינו מה אני רוצה מהם. אחד הדברים הטובים בבית המלון הזה, שבגללו בחרתי לעשות בו את המטבח הכשר, זה שיש לנו מטבח נפרד לגמרי, עם חדר אוכל נפרד לגמרי. אבל זה מטבח שפעם בישל סרטנים ושרימפס, נכון? ובעצם כן, המטבח הזה לא היה פעיל במשך 5 או 6 שנים, ובעצם עשינו פעולה של הכשרה, עוד זה היה פסח, אז זה היה הכשרה עוד יותר מורכבת ורצינית. עשינו פעולה של הכשרה של המטבח, כל הכלים היו חדשים, קנו לנו אותם במיוחד לפני פסח, סירים, הכל, מאלף ועד תף חדש. יפה. את המטבח עצמו והמשטחים הכשרנו במיוחד לפסח, וזה נשאר כשר מאז, זה סגור כשאנחנו לא נמצאים. אודליה, אני מבין שזו כשרות של רבני צוהר, נכון? הרבנות הראשית לא ירדה איתכם עד סיני. אני לא יודעת, אני מאוד אוהבת את ארגון רבני צוהר, אני מאוד מתחברת לגישה שלהם, אני חושבת שבאמת הגישה שלהם היא הנכונה והרצויה, אני חושבת שכמה שיותר להרבות כשרות בישראל או בחול זה דבר טוב ומבורך. יפה. ומראש פניתי לצוהר, לא פניתי בכלל לרבנות, זאת אומרת החיבור הראשוני שלי עם הרב אורן, הרב אורן דובדבני בעצם נותן, יש לו קבוצות בוואטסאפ שהוא נותן עצות לאנשים לגבי כשרות בחול, באופן כללי, אנשים מצלמים לו מוצרים, והוא אומר להם אם זה כשר או לא. יפה, עכשיו, יש פה משהו מדהים שעשית. וכך הגעתי אליו. יש פה משהו מדהים שעשית. את פתחת את סיני בפני אוכלוסייה דתית, שקודם לכן הייתה לה בעיה לרדת לסיני, נכון? אבל בואי נזכיר, על סיני יש עדיין עזרה של המטה ללוחמה בטרור. לבל ירדו ישראלים לשם. את לא אמורה להוביל את הדרך לסיני לפי ממשלת ישראל. תראה, קודם כל, העזרה הזאת קיימת כבר אותה עזרה שנים רבות, וברוך השם שקט שם, וחמסה, כן? אני מזכיר לך את הפיגועים של 2004. בואי לא נשכח את 2004. אתה יכול להזכיר לי גם את הטילים שזרקו עלינו לפני פחות משבועיים באשקלון פה. זאת אומרת, אנחנו לא חיים באיזה לפלנד או באיזה מדינה שקטה. את לא חוששת. אני חיה באשקלון. אני חי באשקלון, בזמן שזרקו טילים על אשקלון, אני בדיוק הייתי בסיני עם הרב אורן דובדבני, ועשינו את הסיור של המטבחים הכשרים, ואני שומעת שזורקים טילים, זאת אומרת, אני בסיני דואגת למשפחה שלי בישראל, זה האבסורד שהיה. אודליה לוינגר, את הולכת לעשות מזה ביזנס? את הולכת להכשיר בתי מלון בכל העולם? לאן זה הולך? אני לא יודעת אם בעולם, אני כן יודעת שבסיני זה משהו שמתחיל למלא את רוב זמני, ולכן כן, הכיוון הוא חברת תיירות, להכשיר עוד בתי מלון בסיני. יש גם תכנון לבית יהודי בסיני, בדעה, בעזרת השם. אולי בית חב"ד?
בית יהודי יותר הסגנון שאני מתחברת אליו. יש כל מיני, אתה יודע, כרגע זה בגדר תכנון, בעזרת השם בפסח. בכל מקרה, אני מפרסמת בקבוצת הפייסבוק שלי באוהבי סיני שומרי כשרות את הלוקיישנים הכשרים. חשוב לי לציין, ממש, כדי שלא תהיה הטעיה של הציבור, כן, תעודת הכשרות של צוהר ניתנה לנו אך ורק לשבוע של חנוכה. בכל אירוע אנחנו עושים את זה מחדש, ואך ורק לקבוצה שלנו. זאת אומרת, אם יש אנשים אחרים שמוצאים טיולים כשרים למקומות שונים, אומרים שהם כשרים, זה לא כשרות של צוהר. אני היחידה שיש לה תעודת כשרות של צוהר, נכון לעכשיו בסיני, ורק דרך הקבוצה שלי, כדי שלא תהיה הטעיה שעוד שבועיים יבוא מישהו וירשם למלון בפלאיה וזה לא יהיה כשר בעצם. 3,000 שנה אחרי הכשרות חוזרת לסיני, אודליה לוינגר, תודה רבה לך. תודה רבה לך. אנחנו סיימנו ערב מחכה לכם בכל זמן שתרצו בערוץ היוטיוב של כאן חדשות, באתר, ביישומון, לעדכונים שוטפים, עקבו אחרי כאן חדשות בטוויטר. משמונה חדשות הערבים הגיעו לאבן שר, מיד העולם היום, עד שמונה עם אוהב ורדי, אבל כעת חדשות שבע, שלום, רינת ספיבק עם דרמה בין טראמפ לפוטין. לחלוטין, כבר לא קורה. לא קורה. פעם עכשיו... היו מאוד ביחד החבר'ה האלה. לא קורה. עד כאן. עד להודעה חדשה, כן?